בעוד כ-12 שעות, ב-7 בבוקר, ייפתחו הקלפיות בבחירות לרשויות המקומיות ברחבי הארץ. יש לפחות 2 ערים, יש יותר, אבל בהן התוצאות כבר ידועות מראש, נס ציונה וגבעת שמואל. בשני היישובים הללו יש רק מתמודד אחד לראשות העיר, יוסי. יוסי שבו, ראש עיריית נס ציונה, שלום לך. שלום, ערב טוב. ויוסי ברודני, ראש עיריית גבעת שמואל. ערב טוב. מה זאת אומרת, יש רק מתמודד אחד? אתם סיפור הצלחה, או שאתם הצלחתם להרתיע את המתמודדים האחרים שלא יעיזו בכלל להתמודד? יוסי שבו? תראה, קודם כל, שמעתי שאנחנו ישנים טוב בלילה. אני לא ישן טוב בלילה, כי אם אני לא אביא מספיק מנדטים, אני אשחט ככה שזה יעלה לתושבים הרבה מאוד כסף. למה? כי המועצה לא תהיה שלך. בדיוק, לא תהיה שלי, ואז מה שיקרה, המנגנון יתנפח, התקציבים ילכו לדברים לא חשובים. בשביל זה אני עושה את הכל שיבוא להצביע לרשימה שלי, ועל מנת שנוכל להביא רשימה גדולה שתוכל להשפיע במועצה. כמה רשימות מתמודדות מול הרשימה שלך למועצה? 6 רשימות. 6 רשימות, אבל לראשות המועצה רק אתה. יוסי? אני מצטרף לדברי ידידי, בהחלט נכון, גם אצלי יש 6 רשימות שרצות. 6? 6 רשימות. חשוב מאוד שאנשים יגיעו להצביע, א', כדי להשפיע, וב', באמת חשוב לי גם לקדם את הסיעה שלי, שהיא תהיה סיעה גדולה וחזקה, כדי שנוכל להתעסק בעיקר ולא בכל הפוליטיקה מסביב. עכשיו תסבירו לי, איך זה באמת קורה? זאת אומרת, אצלך אני מבין, יוסי שבו, זאת עומדת להיות הקדנציה החמישית ברציפות, כן. וזה כבר לא פעם ראשונה שאין מתמודד מולך. נכון. זאת אומרת מה? הצלחת, אני מוכרח לומר, להקים או לפתח את נס ציונה, שהיא גם יפה מאוד, והיא גם גדלה מאוד בשנים האחרונות. אז איך עושים את זה? תראה, אני יכול לומר לך, אין תלונה במוקד, שזה 45,000 פניות למוקד שאני לא יודע עליה ואני לא מטפל בה אישית. אני מקבל משובים אישיים אליי ואני מטפל בהם אישית. אני לא אומר שכולם יוצאים שבעי רצון, אבל אני יודע את הכל, אני מטפל בתושבים. התפקיד שלי כולו, 100% ביום, זה תושבים. המתמודדים שרוצים להתמודד לראשות עיר עושים חשבון אם כדאי להם להתמודד ולקבל אחוזים של בין 10-15% ולהתבזות ולא לקבל מנדטים, אז הם מבטרים. אבל לנו היה טוב אם היה מתמודד, כי אתה עכשיו מתמודד מול עצמך, מול פתק אחר. אז אנחנו מעוניינים שיהיה מתמודד, אבל אין מתמודד. אז אנחנו עושים הכל על מנת וזאת הבעיה, שיבואו לבחור. הרשימה צריכה להיות גדולה, אחרת מה שקורה, הרשימות הקטנות, הסחטנות של כוח אדם, ניפוח מנגנונים, תקציבים הולכים לאיבוד, זה הדבר הכי חמור שיכול להיות. איך אתה עושה את זה, יוסי? לפי דעתי, בגבעת שמואל, אתה הגבר היחיד שנשאר בעיר, כי כולם יוצאים לעבודה בבוקר. אין תעשייה, יש די מעט מסחר, כי זה בעצם מין יישוב שינה. תראה, ראשית, גבעת שמואל התפתחה מאוד. היא יפהפייה, זאת עיר יפהפייה. היא הלכה וגדלה, אני חושב שזו העיר שהכפילה ושילשה את כמות התושבים מעבר לכל הערים האחרות בעשור האחרון. אנחנו בהחלט מתכוננים לפתח שם אזורי מסחר ותעסוקה ומשרדים גדולים מאוד, יש לנו שטחים שאנחנו מקצים לכך. אני לא הגבר היחיד שנשאר בעיר, אבל אני כן יכול להגיד לך שאנחנו עובדים קשה מאוד וחזק מאוד, והתושבים הם בראש מעיינינו, ואמרת שאנחנו ישנים טוב בלילה, ראש עיר אף פעם לא ישן טוב בלילה, תמיד הוא צריך לחשוב על המחר, הוא צריך לחשוב על השנים הבאות, איך דואגים לחינוך, איך דואגים לרווחה, איך דואגים לניקיון של הרחובות. אתם סיפור הצלחה גדול מאוד של שילוב, למשל חילונים ודתיים, נכון? בהחלט, אנחנו עיר היחידה בארץ, שהיא עיר מעורבת, שיש בה את הכל, גם לציבור החילוני וגם לציבור הדתי, אבל שיש יותר דתיים מחילונים. ואני בתור ראש עיר, וגם הרשימה שלי היא כזאת, אני נראה שברשימה מעורבת של חילונים ודתיים ביחד. ובהחלט אנחנו מהווים איזשהו מודל לחיים משותפים, לדו-קיום של חילונים ודתיים, לא רק בגבעת שמואל, אלא בארץ. אז תגידו לי, מה עושים ראשי ערים שאין מולם מתמודדים? מה עשיתם במערכת הבחירות? זאת אומרת, באמת הלכתם ודרבנתם כאילו שיש מולכם? כי כמו שאתה אומר, יוסי, אני צריך מישהו להתמודד איתו, מישהו שימשוך אותי. אני דואג לרשימה. זה הכי חשוב, זה לרשימה שיבואו לבחור ולבחור ברשימה, כי יש קיימת אדישות מסוימת. והתפקיד שלי זה לשכנע את האנשים שהחשיבות שיבואו להצביע ולהצביע לרשימה, ייתן להם אחר כך את הדיבידנד שיקבלו. אתה לא פוחד שיגידו, טוב, זה על בטוח הוא מנצח, כי הוא היחיד. אני פוחד מאוד, אני יכול להגיד לך שאני ב3 חודשים האחרונים עברנו דלת דלת, דפקנו בדלתות הבנים, ערב חוג בית. רק כדרך אגב, חשוב
גם להצביע, ראש עיר צריך להיבחר בבחירות, ולכן חשוב גם להצביע לראש נכון, העיר. כי יש פתקים ירוקים, ואתם לא רוצים שיהיו יותר ירוקים מפתקים נכון, ולכן חשוב להדגיש פה שצריך גם לבוא להצביע לראשות העיר, ובהחלט את אותו אמון שאין מתמודדים אחרים שזה מחמיא, אנחנו גם היינו שמחים לקבל באמת מהציבור. אתה יודע שנס ציונה היא בת 130. 130 שנה, לפני רחובות. ואתה יודע שיש... אתה אומר רחובות כי אתה כבר מתקלס בי. אתה יודע עוד משהו, שיש רחוב בנס ציונה, קוראים לו רחוב תל אביב, לפני שקמה תל אביב. יפה. יוסי שבו ויוסי ברוני, אני מאחל לשניכם הצלחה, הנה זה על בטוח, ושתמשיכו להצליח בערים. תבואו להצביע, חבר'ה, תבואו בהמוניכם. יום דמוקרטי יפה. תודה. אוקיי, עכשיו בואו נברר מה...